הגיע הזמן שגם אני אפתור את התרגיל שנתתי לכם, אז בואו נראה איך אני מתמודד איתו. יאללה. אז שיהיה לי בהצלחה, אני אפתח לעצמי בצד את התרגיל. אוקיי, אז הסעיף הראשון אומר להגדיר מערך עם לפחות ארבעה ערכי דאבל, שכולם חיוביים, ואחר כך להדפיס בעזרת להתפור את הערכים. אז כדי להגדיר מערך אני כותב בסוגריים ברובעים, ואני כותב את הטיפוס הרצוי שבמקרה שלנו זה דאבל. בואו נקרא לו דאבלס. אוקיי, ועכשיו אני רוצה לשים בו ערכים. אז אמרנו לפחות ארבעה, אני אשים חמישה ערכים. בואו נשים את, נניח, את 1.1, את 2.2, את 3.3, את 4.4 ואת 5.5. אוקיי, אז אנחנו עכשיו צריכים לבדוק האם באמת המערך שלי תקין והכל בסדר, בואו נדפיס את הערכים. טוב, אז int i שווה 0, אני מתחיל מהאינדקס הראשון שהוא אינדקס 0, כל זמן שלא עקבתי את האינדקסים של המערך. אז אמרתי לכם שאני רוצה שתעשו את זה בצורה כללית, ולא תשתמשו בעובדה שאתם נמדדים את אורך המערך. אני יכול לטעות כאן 5, אבל 5 נכון ספציפית למערך הזה, אני רוצה שזה נכון לכל מערך שהוא. אז אני אכתוב doubles.length. מה בעצם עשיתי פה? אמרתי, אני יודע שיש לי איזשהו אורך למערך, אז האינדקסים זה מ-0 עד 1 פחות מהאורך. אם יש לי 5 תאים במערך, אז האינדקסים הם 0 עד 4. אז כל הזמן ש-i קטן ממש מהאורך, כלומר קטן ממש מ-5, ובכל פעם שאני מסיים איטרציה, אני רוצה להגדיל את i ב-1. אוקיי, אז מה אני אעשה בפנים? אני כמובן צריך להדפיס את הערך שנמצא במקום ה-i במערך. טוב, בואו נראה אם זה עובד. אוקיי, סעיף 1 עבר בהצלחה. אז עכשיו ניקח קצת קדימה את לולאת ההדפסה. אמרנו שאנחנו רוצים להוסיף עוד פקודות אחרי הגדרת המערך, זה התרגיל הבא, כן? זה סעיף ב'. אז אנחנו רוצים להוסיף עוד שורות קוד שהולכות לשנות שניים מהערכים החיוביים לשליליים. עכשיו, אמרתי שאני רוצה לעשות את זה פעם אחת, שינוי אחד בעזרת מכפלה ושינוי אחד בעזרת חיסור. אז בואו נתחיל עם המכפלה. אז אני רוצה לקחת איזשהו תא כלשהו, בוא נניח שאני רוצה לקחת את התא השני, כלומר אינדקס אחד, אני רוצה לשנות אותו. אז אני כותב זה שווה, ועכשיו אני משנה אותו למשהו. איך אני יכול לדאוג בוודאות על ידי מכפלה שאני מגיע למספר שלילי? אני יכול לכפול את מה שיש בתא הזה במינוס אחד, או לא משנה, במינוס משהו. כלומר, לא כל כך משנה מהמספר עד כדי העובדה שהמחשב יש לו איזושהי רמת דיוק מסוימת שעלול לגרום בעיות, אבל אם אני מכפיל במינוס אחד אין שום בעיה, אז בוא נעשה מינוס אחד, כפול מה? כפול הערך שיש בדאבלס במקום ה-1. יכולתי כמובן לכתוב כאן גם דברים אחרים, בגלל שכאן מספר השלילי, אבל רציתי שתשנו את התא הזה בעזרת הערך שיש בו, בעזרת מכפלה, אני מקווה שזה היה ברור. אוקיי, אז זה בתקווה הופך את ה-2.2 למינוס 2.2, אנחנו נבדוק את זה עוד מעט, אז זה השינוי הראשון. עכשיו נראה, בואו נבדוק את זה כבר עכשיו. שאמרתי, הדפסתי, ואתם יכולים לראות למטה שזה באמת עבד. אוקיי, עכשיו בואו נעשה את השינוי השני. אז אני עכשיו רוצה לשנות תא אחר, בואו נניח שאני רוצה לשנות את התא השלישי, כלומר אינדקס 2, אני רוצה לשנות אותו, אז שוב אני שם שם שווה, ועכשיו אני רוצה לעשות את זה בעזרת חיסור. איך אני יכול לעשות את זה? אז אמרתי לכם, אני לא רוצה שתתבססו על העובדה שכתוב כאן 3.3, זה לא אכפת לי. מה שאני רוצה שתעשו זה שתגרמו לזה להיות שלילי. אז מה שאפשר לעשות למשל, זה אני יכול להגיד, בואו ניקח את התא הזה, את התא של דאבלס במקום 2, אוקיי? ואני אחסיר ממנו משהו, כך שאני אגיע למספר שלילי. איך אני יכול להחסיר בנו משהו שהוא יגביא אותי למספר שלילי? אני יכול למשל, אם אני מחסיר את מה שיש בתא הזה בעצמו, אני מגיע לאפס, נכון? אז עכשיו אני יכול לעשות, למשל, מינוס 3.56. אז עכשיו יש לי מינוס 3.56. אבל בואו, אפשר גם לעשות משהו אחר, סתם של הקטע, אני אעשה, שנייה רגע, סליחה, דאבלס, במקום ה-2, אז בעצם חיסרתי פעמיים את מה שיש בתא הזה. ולכן אני מצפה לראות שם מינוס 3. בוא נראה אם זה עובד. בסדר גמור. אוקיי. הסעיף השלישי אומר שאנחנו צריכים להגדיר מערך נוסף מחמישה ערכי בוליאן, שלא כולם טרו ולא כולם פולס, ואז אנחנו צריכים להדפיס את התאים המקבילים. רגע, שנייה אחת, אני שכחתי, סליחה, שכחתי עוד משהו בסעיף ב', אנחנו צריכים לעשות עוד משהו. אני רוצה עכשיו להדפיס את... אני חוזר, שיניתי שניים מערכים, זה החלק הראשון של סעיף ב', החלק השני אומר שאנחנו צריכים להדפיס את כל ערכי המערך חוץ
מהערך החיובי הכי קטן. אוקיי, אז באופן כללי, כדי לגלות את הערך המינימלי של המערך, אנחנו צריכים לעבור עליו. אז בואו נעשה את זה. אז אנחנו ניצור איזשהו, אנחנו ניצור משתנה דאבל, שנקרא לו מין value, בסדר? זה הערך המינימלי. בתור התחלה נשים בו את מה שיש בתא הראשון של המערך. עכשיו, אני יודע, פה אני יודע בוודאות שיש לפחות ארבעה תאים במערך, לכן אני יכול פשוט ממש לכתוב doubles במקום האפס. אוקיי? אם אני לא יודע אם יש לי תאים במערך, אסור לכתוב את הדבר הזה. אני צריך לשים שם אינסוף, שזה הערך המינימלי, כאילו זה ערך שתמיד גדול שווה לכל ערך, או גדול ממש, ורק אז אני יכול להתחיל לעבור על התאים. במקרה הזה, אני יודע שיש לי ערך בתא הראשון, אז אני יכול ממש לשים. כאילו, אני יודע שיש לפחות האחד, אז אני יכול לשים את הערך שיש בו בתור הערך המינימלי. ועכשיו אני צריך להשוות לערכים הבאים. אז מה שאני הולך לעשות זה כל פעם להגיד, יש לי איזשהו ערך שהוא המינימלי שראיתי עד כה, אני אשווה אותו כל פעם לתא הבא בתור, אם גיליתי משהו קטן יותר, אני אחליף את מין value להיות הערך הכי קטן שראיתי, כלומר, הערך שיותר קטן ממה שראיתי עד כה. איך אני עושה זה? אז שוב, מכיוון אני רוצה לעבור על האינדקסים של המערך אחד אחרי השני, אז ברור שאני אעשה את זה בעזרת לולד for. אז שוב, יש לי for, int, סליחה, int i שווה 0, כל הזמן ש-i קטן מ-doubles נקודה length, i שווה ל-i פלוס 1. אוקיי, אז מה אני רוצה לעשות כאן? אני מסתכל, אני רוצה להשוות את מין value, אני רוצה לשאול האם מין value גדול ממש מהערך שנמצא במקום שעכשיו עליו אני מסתכל, אוקיי? אני רוצה לבדוק האם הדבר הזה קורה. אם זה קורה, אני רוצה לעדכן את מין value. בואו נעשה את זה, אני כותב if מתקיים הדבר הזה, אז אני בא ואומר מין value, שווה, אני רוצה שיקבל את הערך המינימלית שראיתי, שזה בדיוק הערך הזה. אז הנה אני משנה אותו, ובסוף הלולאה אני מצפה שיהיה לי ביד את הערך המינימלי. במקרה הזה זה יהיה 1.1, אבל איפה יש לי טעות? אמרתי לכם שאני לא רוצה את המינימום באמת, אלא את המינימום החיובי. אולי גם נשנה, אתם יודעים מה? בואו נשנה אפילו מין פוז ואליו, נקרא למשתנה הזה ככה. למה אני קורא לו מין פוז ואליו? כי אני רוצה להדגיש שזה המין פוזיטיב, כן? הערך השלילי, סליחה, הערך החיובי הכי קטן. אז בואו, ככה יש לי גם שם אינדיקטיבי, שם שמבהיר מה המשתנה הזה עושה. אוקיי, אז רגע, אני צריך לשנות פה משהו, נכון? אני לא רוצה רק שזה יהיה גדול מהערך בדאבלס, במקום מתאים, אני רוצה גם להסתכל רק על ערכים שהם חיוביים. אז בשביל זה אני צריך להגיד שזה לא סתם ערך, אלא גם, אתם יודעים, קודם כל אני רוצה לבדוק קודם כל שזה ערך חיובי, ורק אם זה ערך חיובי, אני רוצה לבדוק את זה, אם הוא יותר קטן מאשר מין פוז value. אז איך אני עושה את זה? אני אומר doubles, במקום ה-i, אני רוצה להגיד שהוא חיובי, זאת אומרת אני עושה גדול מ-0. אז שוב, מה כתוב לי כאן? כתוב לי כאן, קודם כל בוא נראה אם זה בכלל ערך חיובי. אם זה ערך חיובי, וגם הוא קטן ממש מהערך המינימלי שראיתי עד כה, אז אני רוצה להדגן שהערך המינימלי החיובי הוא מה שאני מסתכל עליו עכשיו. אוקיי, אז בואו בתור התחלה נראה בכלל שיש לי, אם אני עושה נכון, אז בואו נדפיס את מין פוז value, אוקיי? אגב, לשאלתכם, איך אני משלים אוטומטית, אני לוחץ קונטרול רווח. בסדר, אם תראו עוד פעם, אני כותב מין, או מין לא משנה, וי, לא חשוב, קונטרול רווח, מה קרה כאן? סליחה, מין פי, אוקיי? אני, טוב, אחרי שני אחת רגע. אוקיי, אני כותב מין פי, אם אני עכשיו כותב קונטרול רווח, הוא משלים לי לבד. ברגע שפה יש רק אפשרות אחת, כן? אם היה לי עוד משתנה שמתחיל במין פי, הוא היה מציע לי יותר, הוא היה מציע לי מה לבחור. אוקיי, בואו נדפיס, נראה אם אני בכלל צודק, אז בתור התחלה בואו נדפיס, אתם יכולים לראות שהערך הזה שהודפס כאן, זה הערך המין פוס ואליו, כלומר באמת, זה הערך המינימלי החיובי בין ערכי המערך לאחר השינויים, וכאן בהמשך זאת ההדפסה ש... סליחה, זה, ההמשך הזה, זאת ההדפסה שיש כאן אחר כך. אוקיי, אז עכשיו מה אני צריך לעשות? אני רוצה להדפיס את כל ערכי המערך שהם לא הערך החיובי הכי קטן. אוקיי, אז איך אני עושה את זה? אני עובר על ערכי המערך, אבל אני לא בהכרח מדפיס, אני צריך להוסיף משהו, אני צריך לבדוק איזשהו תנאי. אני אומר, אם הערך שעליו אני מסתכל, אם doubles במקום ה-i הוא לא שווה למין פוז value, אז אני רוצה להדפיס. אוקיי, בואו נראה אם זה עובד.
אני כמובן אמחק את השורה הזאת, כי היא לא חלק מהדפסה שאני רוצה בשביל הסוף. בוא נראה אם זה עובד. אז כן, זה התפיס לי את הכל חוץ מה-1.1. כמובן, צריך קצת לשחק פה עם ערכים, בוא סתם של הקטע, נגיד שאני משנה כאן את הערך הזה ל-0.23, אז בוא נראה עכשיו, אני רוצה שלא ידפס ה-0.23, וכן ידפס ה-1.1. בוא נראה אם זה עובד, אז זה באמת מה שקורה. אוקיי, טוב, בוא נחזיר את זה, כי יותר נוח לעבוד עם מספרים נחמדים כזה, שאומרים לי מה שלא מיקום. אוקיי, יש לי עוד הערה אחת אחרונה לגבי זה, שימו לב שבבדיקה פה אני אמרתי, אני רוצה למצוא את הערך החיובי הכי קטן. עקרונית, אסור לי למצוא את האינדקס. למה זה נכון? כלומר, בואו נגיד שהייתי מגדיר משתנה אינט, שהוא היה האינדקס של הערך הכי קטן, החיובי, ואז בסוף הייתי מוצא את האינדקס הזה. אז זה לא היה טוב, למה זה לא היה טוב? כי נגיד שהייתי כותב כאן 1.1. אז במקרה הזה, מה צריך עוד מודפס? אני רוצה להדפיס את כל הערכים שהם לא החיובי הכי קטן. אוקיי? אז אני לא רוצה גם את ה-1.1 הזה, שיש כאן, וגם את ה-1.1 הזה, שניים אני לא רוצה להדפיס. בואו נראה אם בכלל זה באמת עובד נכון. אז הנה, במקרה הזה באמת לא מדפיס לי אותו בכלל. אם הייתי עושה את זה בעזרת אינדקס, הייתי מוצא את הראשון, רק את האינדקס של 0, רק את האינדקס של ה-1.1 הזה, ולא את ה-1.1 הזה. אז טוב, אם במקרה, שמתם לב לכל המקרים וכל מה שצריך להתייחס אליו כאן, ועבדתם האינדקס ולא מערך המינימלי, עדיין מגיע לכם כל הכבוד, זה בסדר גמור, העיקר שעבדתם קצת עם הידיים, ואני מקווה שגם מצלח. אוקיי. טוב, בחלק השלישי, בסעיף ג', אנחנו לא צריכים כל הקטע הזה. בואו נמחק. הסעיף ג' אומר, אנחנו צריכים להגדיר עכשיו מערך של 5 בוליינים, שיש בו לפחות רו אחד ולפחות פולס אחד, ואחר כך להדפיס את התאים במערך המקורי בדאבלס, שתואמים למקומות שיש בהם ערכי פולס, שיש בהם ערכי טרו, סליחה. אז בואו נתחיל, נגיד אני עושה בוליין מערך, נקרא לו בולס, ונשים בו ערכים. איזה ערכים נשים בו? נגיד שאני רוצה לשים טרו, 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 פולס ופולס. אוקיי, סבבה. אז מה אני עכשיו צריך לעשות? אני רוצה להדפיס את כל המקומות במערך דאבלס שתואמים למקומות שיש בהם טרו בבולס. איך אני עושה את זה? אז אני אעשה שוב פעם lat4, שהיא מתחילה ב-0 באינדקס הראשון, כל הזמן ש-i קטן מהאורך. עוד מעט תתקן את מה שאני עושה עכשיו, זה רק ניסיון ראשון, הוא לא יעבוד עד הסוף, הוא יעבוד רק חלקית. תנסו לחשוב למה. אז אני עובר על i, אני עובר עם האינדקסים עד רגע שבו אני מגיע לאורך של המערך דאבלס, ואז אני עושה, בסוף האיטרציה אני מגדיל את i ב-1. אוקיי, אז מה אני צריך לעשות עכשיו? אני רוצה להגיד ככה, אם הערך שנמצא בבולס במקום ה-i הוא true, אז אני אדפיס את מה שיש בדאבלס באותו מקום. אז אני אומר, אם בולס במקום ה-i, זה מספיק לי, כן? זה ביטוי בוליאני. נכון? יש שם ערך שהוא true או false, אז אם מה שיש שם זה true, אז אני רוצה להדפיס את doubles במקום ה-i. אוקיי, אז בתור התחלה זה יעבוד, אבל זה יעבוד עבור הדוגמה שלנו, זה לא יעבוד תמיד. בואו נראה, כן, נוודא שאני באמת צודק שזה יעבוד, אז אני מריץ, רגע שנייה אחת מה עשיתי פה. שנייה אחת. כן, זה בסדר גמור. אוקיי, אז יש לי פה... יש לי פה, במערך דאבלס יש לי 5 ערכים, 1.1 עד 5.5, ושניתי 2 מהם, עכשיו יש לי 1.1, 2, מינוס 2.2, מינוס 3.3, ויש לי גם את 4.4 ו-5.5. הקטע שכשאני מסתכל על המערך בולס, אני רואה שהוא מתחיל ב3 טרועים, ואחר כך יש 2 פולסים. אז אני צריך להדפיס רק את 3 הערכים הראשונים, ולא להדפיס את 2 הערכים האחרונים, וזה באמת מה שקרה כאן למטה. טוב, כמובן אתם צריכים אחר כך עכשיו, כדי לבדוק את הכל שלכם כמו שצריך, אתם צריכים לשנות את הטרויים, את הפולסים, למשל אני יכול לכתוב כאן פולס, ועכשיו לכתוב באחרון נגיד טרו, סתם אני זורק, אוקיי, ובוא נראה אם זה עובד, זה עדיין עובד, זה מדפיס לי את מה שבמקום ה-1, במקום ה-2, במקום ה-4, כשאני אומר במקום אני מתכוון באינדקס, בהתאם לבולס. אוקיי, אז בינתיים זה עובד. אבל אמרתי לכם שיש פה בעיה, ואני לא יודע אם עצרתם לחשוב עליה, אם לא אני שוב מזמין אתכם לחשוב, תנסו רגע להפעיל את הראש. אוקיי, אז איפה הבעיה? אני רגע חוזר לסעיף א', סעיף א' אמר שהמערך דאבלס, כלומר המערך של הדאבלים,
צריך להיות לפחות עם ארבעה ערכים. אז בואו נראה מה קורה רגע אם אני מוחק ערך. אוקיי, אז עכשיו יש לי במערך דאבל יש לי רק ארבעה ערכים. זה עדיין תקין. האם זה יעבוד? אז בואו נראה. אני עושה כאן כל זמן ש-i קטן מדאבל זה נקודה length. אז אני באמת הולך לעבור על כל ארבעת הערכים של דאבלס, אבל מה לגבי בולז? יש לו חמישה ערכים. הקטע הוא שכאשר אני ניגש לבולז במקום ה-i, מכיוון שאני הולך להיות עם i של אינדקסים שתואמים לאינדקסים של דאבלס, כלומר אינדקסים מ-0 עד 3, אז בולז במקום ה-0 עד בולז במקום ה-3, זה עדיין תקין, זה רק החלק הזה של המערך. אז אם אני משתמש במערך דאבלס שיש לו בו ארבעה ערכים ולא חמישה, זה תקין עדיין. בואו נוודא את זה. כן, זה עובד. בסדר? הנה, זה מדפיס לי את כל הערכים שבהם טרו, שתואמים לחלק הזה של המערך בולז. אתם רואים, יש כאן טרו במקום השני והשלישי, כלומר אינדקסים 1 ו-2, שזה בעצם מדפיס לי את מה שיש במערך דאבלס במקומות האלה. כמובן, כבר הפכנו אותם למינוס בשתי השורות האלה, לכן אתם רואים פה הדפסות של מספרים שליליים. אוקיי, אז איפה הבעיה? אני מניח שכבר ניחשתם בשלב הזה. אז הנקודה היא שאם אני, במקום להגדיר מערך שיש בו רק חמישה ערכים, אם אני מגדיל את מספר הערכים, למשל אני שם בו שישה ערכים, פה זה כבר לא יעבוד. למה זה לא יעבוד? אני עובר על האינדקסים של המערך דאבל, זה כלומר האינדקסים הם 0 עד 5, כי יש פה שישה ערכים. לעומת זאת בבולז יש לי אינדקסים רק מ-0 עד 4, כי יש בו רק חמישה ערכים. כשאני אגש לבולז במקום ה-5, זה לא יעבוד. בואו נראה. אופה, בסדר? ראיתם? אומר לי, השתמשת באינדקס 5, כאשר יש לך מערך שהאורך שלו הוא 5. וזה אומר בעצם שהאינדקס הכי גבוה הוא 4, לא 5, אז עשיתי משהו לא תקין. אוקיי, אז איך אני מונע את הבעיה הזאת? אם הייתי כותב כאן, בואו נעבור על האורך של בולז. אז מה היה קורה? במקרה הזה זה היה סבבה, נכון? זה היה עובד, כי האינדקס הכי גבוה של בולז הוא 4, וכאן יש לי יותר מ-4 אינדקסים. אופה, זה לא יעבוד. טוב, אני קורא שאתם יודעים למה זה לא יעבוד. זה לא יעבוד, כי אם אני מוחק פה את שני אלה, אז יש לי עכשיו מערך באורך 4. במערך דאבלס אסור לי להדפיס את מה שיש במקום ה-i, אם i הוא אינדקס גדול מדי. שוב, יש לי כאן בדאבלס 5 ערכים, כלומר האינדקס הכי גבוה הוא 4, אז אם אני עושה כל זמן ש-i קטן מ-5 מהאורך, אני מגיע מתישהו לבולז במקום ה-4, אני רואה, זה סבבה, כתוב שם, יכול להיות כתוב שם true, כמו המקרה שלנו, ואז אני אלך להדפיס את דאבלס במקום ה-4, שזה נבח קצת אסור. בואו נראה אם זה באמת יצא חריגה. אופה, אני ניגש לתא אינדקס 4, כאשר האורך של המערך שלי הוא 4, וזה לא תקין. אז מה נעשה כדי לפתור את הבעיה? ועכשיו אני מקווה שאתם רגע עוצרים וחושבים, איך אני יכול לדאוג שמה שכתוב כאן הוא בסדר? אז אני אקח את המינימום מבין האורכים של המערכים, כלומר מבין דאבלס ובין בולס, בואו שני אחת נגזור את זה. נכתוב, נקרא לזה min-len עבור minimal length, אז נגדיר int, שנקרא לו min-len, ניתן לו בתור התחלה את האורך של, של המערך doubles, ועכשיו, אם האורך של בולז, כלומר, טוב, במקרה הזה אני יודע ממש שזה 5, אבל אם האורך של בולז, כלומר, בולז נקודה, length, קטן ממש מ-min-len, אז אני רוצה לומר ש-min-len יקבל את האורך של מערך בולז. אז בולז נקודה length. אוקיי, אז זה בגדול כן אמור לעבוד. בואו נראה אם זה באמת קורה, אז בואו ננסה. אני מדפיס, זה עובד בינתיים. אם אני מוסיף פה את הערכים 5.5 ו-6.6, אז זה עדיין עובד, והוא לא מתייחס למה שנמצא באינדקסים גבוהים מדי, והכל טוב ויפה. אוקיי, את החלק הזה אפשר לעשות בצורה יותר קצרה, אם אתם רוצים, תנסו לחפש איך מקבלים מינימום בצורה יותר, בפקודה אחת קצרה. אני כן אזכיר אולי לא ספציפית הפעולה הזאת, אבל אני אדבר על איזושהי ספרייה, מה שנקרא, כלומר, איזשהו קוד של ג'אווה שעושה את הדבר הזה בהמשך. כאילו, דברים מהסוג הזה. בגדול זה נקרא את המחלקה מאף, ואני אדבר עליה בעתיד. עוד הרבה סרטונים, כאילו, לא יודע, קיצור יש עוד זמן. אז אם אתם רוצים, תחפשו בעצמכם בינתיים. טוב, כפי שראיתם, התרגיל הזה אולי נראה תמים במבט ראשון. תכלס, יש בו כל מיני מקרי קצה קטנים, וזה בסדר אם לא הצלחתם את כולם, המטרה היא שוב להפעיל את הראש, להפעיל קצת הידיים,
ואם לא עשיתם את הכל, לא נורא. אני מקווה שלפחות הבנתם את מה שאני עשיתי פה. אז זהו, שבהצלחה עד הסרטון הבא.